בשם כל בית החולים, אנחנו שוב משתתפים בצערכם. בפעם האחרונה שנפגשנו, אתם בוודאי שלא זוכרים, אבל כשאתם הגעתם לפה, לאחר שהלל ויגל היקרים כבר הגיעו לכאן ללא רוח חיים, עבורנו כצוות היה אחד מהאירועים היותר קשים שאנחנו נתקלים בהם. באמת באירוע כל כך קשה, כל כך טרגי, כל כך עצוב. ולראות אתכם ברגעים האלה בגדלות הרוח ובאצילות הנפש, שתוך כדי קבלת הבשורה הזאת אתם גם נענים לבקשה לתרום מאיבריהם של שני הבנים המאוד מאוד אהובים ויקרים האלה, זה משהו שאני כמנהל בחיים לא אשכח. וזו גדלות נפש שממנה אפשר רק להתחזק. אז בשם כולנו אני קודם כל באמת באמת רוצה להגיד לכם תודה ולאחל לכולנו שלא נדע עוד רגעים כאלה. אני תמי, אני מתנדבת בבית השתדלות בבית עשר שנים האחרונות. אז באמת אני שולחת חיבוק ענק ותנחומי עם האובדן של שתי ילדים מדהימים. אני חושבת רגע בקשה לתרומה ולהצלת חיים ולהצלת מאור עיניים, כל הזמן הוא קשה. אבל כשאתה יושב מול ההורים של שני בנים, לא אחד, שניים, ואתה מבקש הסכמה להצלת מאור עיניים, ואתם באצילות נפש, אי אפשר לכמת אותה, אומרים כל מה שניתן. זה משהו שראוי להערכה, ראוי להערצה, שמתוך המוות, מתוך הכאב, מתוך האובדן, אתם חושבים באותו רגע גם על החיים של האנשים האחרים. ובאמת, אין לי מילים מנחמות, רק לחבק ולהשתתף בצער שלכם כהורים, של המשפחה, של הסבא והסבתא, של המשפחה הענקית, ולהגיד תודה. ערך עיניים בראשות פרופסור בחר. פרופסור אורית בחר מנהלת מערך העיניים שהשתילה את הקרניות, ופרופסור ליבני. אתם תראו תכף את האנשים שהשתלנו להם קרנית, הם המתינו כשנה להשתלת הקרנית. והשתלת הקרנית מחזירה להם ראייה, זה הניתוח. פשוט לוקחים עיניים של עיוורים. זה המשמעות של זה. ואני מאוד מתרגשת לדבר איתכם פה היום, באמת. זה היה אירוע מאוד חריג גם עבורנו, עיניים. וכל המפגש הזה באופן תדיר, הוא משלב בעצם את הטרגדיה הנוראית של משפחה אחת, לצד התקווה והחזרת מאור העיניים של משפחה או של מטופל בצד השני, נחרט בזיכרוננו מאוד מאוד. אני יכולה לומר, אפילו בעודי בחדר ניתוח מנתחת את המטופלים, ראיתי לנגד עיניי את העיניים המדהימות של הבנים האלה. ובהיותם בנים צעירים, השתלנו קרניות מדהימות, והמטופלים שתכף תראו, זכו להצלת ראייה בהגדרה. איפה רון? רון, בוא בבקרד. מה אתם רוצים שנעשה? שניכנס ומה? זכות גדולה. גם לי. כפליים. ברוך השם. שלום וברכה. שלום לכם. מבחינת הראייה וחוש הראייה, כבר הרבה שנים אני סובל מבעיות בשתי העיניים. אני קורא לעיניים שלי עין אחת עם צרות רשתית, ועין שנייה, עין השמאלית, עם בעיות קרנית. אני מטופל כאן בבית החולים, ובמיוחד אצל פרופסור בחר, כבר קרוב ל-20 שנה, אני חושב. תודה רבה. שלום.
מצוין, ככה צעיר, וזה. תודה לכם. באהבה. כאימא לאימא, אני מבינה מה המשמעות של, של, של הבן שלך. כן. משפחת יניב היקרה. אנו מגיעים למפגש עם המשפחה, עם משפחה גדולה מהחיים, ורצינו להודות לכם מקרב לב על אצילות נפש ועל כך שבשעות קשות ביותר חשבתם כיצד להמשיך את דרכם של ילדיכם זיכרונם לברכה וכיצד לעזור למשפחות אחרות. אתם הצלתם חיים, הצלתם את הראייה שלי, שבלידיה כל מסלול החיים שלי עמד להשתנות, אך הודות לכם ראייתי שווה אליי. ועל כך אני אסיר תודה. במהלך השנים ראייתי את הדרדרה עד מצב בו הייתי חייב לעבור השתלת קרנית. וידעתי כי אצטרך להמתין. לא אשכח את אותה שיחה שהודיעו כי נמצא עבורי תורם. לא אשכח איך ברגע אחד הבנתי שלילדים שלי חוזר אבא שיכול לשוב לראות טוב יותר. לשמוח ולצידם ולראות אותם גדלים. אך כל זה קרה הודות לאומץ לבכם. לבכם הרחב ועצום שכנראה קיים אצל בודדים. זהו מעשה גבורה בו אתם בחרתם להעניק ראייה לאדם אחר, והאדם הזה הוא אני. אני מאחל לכם שתדעו ימים טובים יותר ושהקדוש ברוך הוא ישיב לכם כגמולכם. אני מודה לכם מעונק לבי על המעשה הנעלה, ויחד עם זה מבכה את לכתם שביניכם יהי זכרם ברוך. בכבוד רב. תודה רבה, גם על מה שכתבת. תודה רבה לכם. יש פה שעה קטנה ש... באהבה. ואם יש לכם... לא הייתם מזהה כלום, אנשים, לא כלום. וואו. פילי פלאות, פשוט פילאות. אסתי רוצה לחבק אותה. בטח, בטח. אוי, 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 אוי. יו, אני חיכיתי לרגע הזה. הלב שלי. מכל הלב. יו, ילדים. איך מתחילים לכתוב מילות תודה על מעשה גבורה שכזה? איך מודים למשפחה גדולה מהחיים עם תעצמות נפש לא פשוטות? אני ציון זלצברג. אסירת תודה מעומק ליבי על האור שהדלקתם בעיניי, על אצילות הנפש וטוב לבכם, שבשעות הקשות והלא פשוטות ביותר שלכם החלטתם לעשות מעשה כל כך אמיץ ולא ברור ומובן מאליו בכלל, שרק יחידי סגולה יכולים לדבר שכזה, ואתם מביניהם. יברככם השם וישמרכם, יאר השם פניו אליכם ויחוננכם, שתזכו לחיים טובים ולא תדעו עוד צער בעולם, ושרק בשורות טובות ושמחות תשמע בביתכם, שתהיה נשמתם של יגי יעקב והלל מנחם, צרוחה וצרוח החיים, אמן. שוב תודה רבה מעומק ליבי על התרומה שלא תשכח לעולם. מעריכה אין סוף, ציונה. אתה זה חיבוק עם תוקה שלי. תהיו חזקים. בחדשות, כשיצא כל פעם כל פעם עדכון, מיפות הבית של המחבל, הוצאת צו הריסה על הבית של המחבל, וכל הדברים האלה. אז בכל הכתבות האלה, אז סתם, אני מסתכלת בחדשות, אני פתאום רואה את, את הבנים שלי, כי תמיד שמו את התמונות של הבנים. ואז כתבתי פוסט, אז אני מכירה את מה שכתבתי. קוראת חדשות, ואז פתאום נשקפות מולי עיני התום. מבט שמח, בריא, מלא חיים, געגוע אינסופי לילדים נפלאים. מול פני הרשע, ילדים של ברכה. הם פניהם למוות ופשע, ואנחנו פנינו לשמחה. מכל כתבה על הריסת בית או חיסול מחבל, תיקחו אתכם את העיניים של הלל ויגל. של עיניים צעירות של עשייה וחיים, של ציונות, אהבה, צחוק וחברים. קחו איתכם עיניים שימשיכו להאיר את הדרך באורו של מי שהלך כה צעיר. ובאמת, זה מה שאני מברכת. אני אומרת, זה לא רק מי שקיבל את, את הקרניות. זה מסר פה לכולם, ויש פה כל כך הרבה תקשורת. אז באמת, זה המסר, כאילו, אני אומרת, לראות את ה... להאיר את העולם באור שלהם. ועוד איזה עיניים. אבל אני רוצה לנצל את הבמה הזאת, להודות להם על ההצלת מאור עיניים, ובאמת לקרוא לעוד הרבה אנשים לחתום על כרטיס תורם.
ותודה לכם, משפחה. כל מי שנכנס לבית חולים, הוא תמיד נכנס באיזשהו מקום, לסוג של חרדה, ללחץ, מה יהיה, מה יהיה בתוצאות הבדיקות, יצליח, לא יצליח. ואנחנו פה נמצאים באירוע מאוד מאוד מרגש ומשמח. אנשים חזרו לראות, זה פילי פלאות, אין פה מילים איך אפשר לתאר את זה. איך אדם הוא מסתובב כמו עיוור באפלה, ופתאום נפקחו מאור עיניו. כל התקווה שלנו בעזרת השם, שהילדים המופלאים האלה, שהם נראים פה בתמונה, התמונה הזאת צולמה פחות מ-48 שעות. 48 שעות לפני שהם נהרגו. וזה החיות, רואים ילדים שמחים, חיים, אחד, סגן מפקד ספינה שהשתחרר ועמד לחזור חזרה לספסלי הישיבה, אחד היה מספסלי הישיבה, עמד כבר חתם ויתור להתגייס לחטיבת הקומנדו, לאיזושהי סיירת לשלוש שנים. וברוך השם, אני בשם אסתי, אם אפשר לומר, אנחנו באמת שמחים, נרגשים, תודה לכם. רשימת ההמתנה עורכת למעלה משנה היום להשתלת קרנית. והיינו שמחים שיהיו יותר ויותר אנשים שאתם תהיו הדוגמה והמופת, אתם הדוגמה והמופת, ושיהיו יותר ויותר תרומות של קרניות לטובת הצלת הראייה. כי להמתין שנה ללא מאור עיניים זה המתנה ארוכה מדי. זו המתנה ארוכה מדי ומסוכנת מדי. נו, תענו, זה רחב מדי? כן. אז בואו, צריכים. למה להסתכל? הם יבואו אליי. לפה.